עזוב, לא רוצה לדבר על שופט, זה נראה לי לא בסדר מבחינת הקבוצה שלי להתרכז באחרים. הקבוצה שלי באה למשחק חוץ קשה ועשתה את המטרה, אני גאה בהם על צורת המשחק. ויצאנו ממשחק קשה מאוד עם נקודות מושלמות. ממשיכים לעבוד קשה, ממשיכים הלאה. תשמע, לבוא לדבר אחרי ניצחון ראשון ומטרות יכול לסחוף אותנו קצת. אני חושב שצריך להתקדם ולהשתפר, להיות קבוצה טובה, להשתלב בחלק העליון של הכדורגל הישראלי. אני חושב שיש לנו אחלה קבוצה פה, שעוד תלך ותשתפר. בסך הכל התחלה באצטדיון מאוד מאוד קשה, הרבה מאוד קבוצות עוד ישירו פה נקודות, וניצחנו פה במשחק שאין חוץ מלהגיד שאני גאה בשחקנים שלי. על שיפוט אני לא אדבר, למרות שזה די קשה היום, אבל אני לא אדבר. התייחס לקבוצה שלי, שלצערי הרב במשחק מספר אחד נראתה לא טוב, גם ברמה מקצועית, גם ברמה של נתינה. שנה שעברה עשינו עונה טובה, ועשינו את זה כי הבאנו משהו עם ערך מוסף שהוא מעבר לכדורגל. קראו לנו היום יותר מדי דברים לא טובים, שני חילופים מאולצים בגלל פציעות, גם בוניל וגם ליאור ז'אן. משה ביטון שמשך 90 דקות כשזה לא היה תכנון מראש, הוא תקופה ארוכה לא יתאמן, ובלדברה הוא המשיך משחק שלם. כרטיסים אדומים, אבל שום דבר לא מצדיק, שום דבר לא אמור להוות תירוץ ליכולת הלא טובה שהפגענו. יכול להיות שבגללה הפסדנו 1-0, ואני אומר רק 1-0. לא קרה שום דבר, לא קרה שום דבר. סתם זרקתי לו איזה, לא זרקתי אפילו שום מילה. הרחיק אותי, בסדר, זה קורה, זה חלק מהחיים, ממשיכים. תראה, צירפנו את קולי, סטפן, שחקן חדש וצעיר. מלכתחילה ידענו שייקח זמן עד שנפיק ממנו דברים. ערן ומשה אמורים לסחוב את החלק הזה. אני לא יכול להפריד את ההגנה שלי מהקישור שלי, מההתקפה שלי היום. היום לא היינו טובים בשום מערך.